רוצי, אין זמן, מהר. הציעו לי תיק חדש, הדיון יתחיל ביום שני. זה אומר שאנחנו נוסעים בלעדייך? אוקיי. אז הכל מבוטל. לילדים מגיע לצאת לחופשה. אתם מפריעים לכולם, תפסיקו. אי אפשר לסבול את זה. מקסים, תעזוב את זה. שתקו, מספיק. תנו כבוד לאנשים ברכבת. תקראו ספרים מעכשיו, נו. איפה ההורים של המפלצות האלה? אנחנו נצליח לשרוד כשאמא לא פה? לא, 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 תעצור. לא יכול להיות. אין מצב שזה שוב קורה. לקח לך זמן לענות. סליחה, פשוט הייתי עסוק כל הבוקר. אבא, אני מחליקה! אני רוצה לשירותים. אוי, לא. אבא, ארתור אמר שאני תינוק, שמעת? אני מחליקה! אתה לא! אני חייב להישאר במסלול. אתה טוב בסקי? בסך הכל כן. סקי זה לא הקטע שלך, אני רואה. זה אופנוע שלג, יהיה לך קל יותר. חשבתי שהלכת לאיבוד ביער. לא, נראה לך. עשיתי עיקוף קטן. אני בטוח. אתה רוצה זריקה? נמאס לי. אני לא יכול כבר לעמוד בזה. זהירות, אבא! קדימה, תעשה פיפי. תעשה.